זה מה שקרה אליפות ספרקו ישראל, סבב 4, highlights. אז קודם כל ברכות לארבעת הנהגים החדשים בליגת ספרקו 206 קאפ, שנכנסו הישר לקטגוריית הרוקיז, ועל חלקם עוד נשמע בהמשך ההיילייט. נתחיל מקטגוריית סילבר. ירום אשד, המוביל של קטגוריית סילבר, עם תקלה חשמלית, המונעת ממנו להמשיך לאחר הקווליפיינג. אילן אהרון ואיתי בורשטיין, לאחר מלחמה של יום שלם על הניצחון בקטגוריה, במקצה האחרון אילן מצליח לנצח את איתי ולנצח את הקטגוריה. איילי וזוהר בקרב מותח על המקום הראשון בקטגוריית פרו, כאשר איילי מסיים ראשון 3 מקצים מתוך 4, ובכך מנצח את קטגוריית פרו בסבב זה. ובקטגוריית הרוקיז, קלאודיו מסיים על הפודיום במרוץ הראשון שלו אי פעם בטורינג. עידו אדרי במרוץ השני שלו אי פעם מצליח לכבוש את המקום הראשון בקטגוריה. בקטגוריית הרדיקל, גיא עמודי השתלט על הניצחון לאחר תאונה בין שני המובילים של האליפות, מומי ואופק. מומי מסיים במקום השני ואופק